טוב, קודם כל כיף להיות פה, כבוד גדול. אני בכלל לא מתרגש כי אני לא מכיר פה אף אחד. אני צוחק, אני מכיר פה כמה, כמובן מהאקדמיה, כמה חברות שעשינו להם ייעוץ כזה או אחר. ואני הולך לדבר אתכם על הכוח הנסתר של המיתוג. חשבתי שזה נורא עניין אתכם, בגלל שכשאנחנו שואלים מיתוג רלוונטי או לא רלוונטי, אז אולי קודם כל צריך להכיר אותו לעומק. ומתברר, ככה אני אנסה להראות לכם, שלפחות מהעולם שאני בא מהמחקר, אז במיתוג חושבים שמיתוג זה משהו מסוים, ואנחנו עשינו בעזרת כמה אנשים טובים ויקרים, ניסינו לעשות איזו מהפכה בתחום הזה, לפחות בקטע האקדמי, יכול להיות שגם אתם יודעים את זה, כי אתם באים מהשטח, אנחנו קצת מאחור, ואני מקווה שבכל זאת מהתובנות היותר מעמיקות שאנחנו באים אליהם, אולי נוכל קצת גם לתרום לשיח הזה. אז קראתי איזה אכן הכוח הנסתר של המיתוג, וקצת על עצמי, אני בא, יש לי כבוד גדול להיות פה מהקריה האקדמית אונו, אני עוסק בהתנהגות צרכנים, בכלכלה התנהגותית, בקבלת החלטות, ואנחנו מנסים בעיקר להבין על העולם מצפייה ומההבנה על העומק לצרכנים, אנחנו מנסים אחרי זה גם להעביר את זה לחברות, כי אנחנו לא מאמינים ב... כל מיני רעיונות מעבדה נחמדים שישארו במעבדה, אלא אנחנו רוצים כמובן לעשות עם זה דברים הלאה, וזה הבסיס שאנחנו באים. אז כשאני אדבר אתכם על הכוח הנסתר של המיתוג, אז אני רוצה לדבר אתכם על הדארק סייד ועל הקטע הטוב. אני חייב לספר שלפני כמה ימים ראיתי את הסרט סולו, אני לא יודע אם אתם פריקים של מלחמת הכוכבים או לא, אבל אני הייתי בטוח שיהיה גרוע בטירוף, והאמת שמצאתי את זה מתלהב קצת בסרט, אז זאת ההשראה שלי. והנה כמה מהגיבורים שעזרו לי לעשות המחקר. אתם תראו שיש פה כמה וכמה מחקרים שונים, זה סדרה שלמה של מחקרים בתחום הזה, אבל דן אריאלי מדיוק, אני מתאר לעצמי שרובכם מכירים אותי, זיו קרמון שהוא הדיקן מחקר של אינסיאד היום, מאיה בר הלל מהאוניברסיטה העברית, יאן גאנג מג'ון הופקינס ועוד חבר'ה טובים. אבל מי שנתן לי את ההשראה הראשונית למחקר זה אייל מעוז, קולגה שלי. אז כשאני מספר את זה בכנסים לא כולם מכירים, אבל אתם מכירים את אייל. ואייל בעצם סיפר לי לפני כמה שנים את הסיפור הבא. הוא סיפר לי, אייל, מי שלא יודע, סליחה אם אני... הוא שחקן גולף, כשהוא אמר לי, אם אני זוכר נכון, סמי מקצועי. שאלתי אותו, מה זה סמי מקצועי? הוא אומר, אני משחק כל יום הרבה שעות גולף, אני זוכה בטורנירים, באליפיות והכל. ויום אחד הוא סיפר לי שהוא קנה את המחבט הזה באי-ביי. והוא סיפר לי שזה המחבט הכי טוב שהיה לו אי פעם. כל מכה הייתה בול. אבל אחרי כמה, שלושה חודשים או משהו כזה, הגריפ, אתם יודעים מה זה הגריפ? הגומי הזה שבסוף הקצה של המחבט, קצת השתחרר, ואייל הלך לחנות של נייקי וביקש לתקן את זה, כי יש אחריות על מחבט כזה, והוא הלך לשחק גולף, התקשרו אליו מהחנות אחרי איזה שעתיים, שלוש, ואמרו לו, "Nice try, לא נתקן לך את זה." הוא אמר, "למה?" אז אמרו לו, "זה פייק, זה לא מחבט אמיתי." אז הוא שאל, "מה זאת אומרת? מה, אני שחקן מקצועי, אני חושב שזה מחבט הכי מעולה. איך אתם קובעים שזה פייק?" אז אמרו לו, תבוא לחנות, נראה לך. יש להם X-ray בחנות, שכנראה מחזיקים אותו במיוחד כדי למצוא פייקים כאלה, מסין ודברים כאלה, והראו לו שזה פייק. אז יאללה אמר, אין בעיה שטויות, תביאו לי, אני אדביק את זה. אתה תאשר שכל מה שאני אומר נכון. אין בעיה, תביא לי את זה, אני אדביק את זה. הדביק את זה, לקח לו דקה וחצי, והלך לשחק גולף. אבל מה? מאז, מעולם, הוא לא הצליח להכות יותר מכה טובה אחת במחבט הזה. עכשיו, אני סיפרתי את זה לתלמידים של יד בשיקגו, כשהלכתי לבקר אותו בשיקגו, ואני חשבתי שכשהוא יקע לא טוב, אז אתם יודעים, אתה מכה בצד אחד, במקום שזה יפגע בצד הזה של הנר, זה פגע בצד השני. הוא אומר לי, לא, זה לא מה שקרה, עיקיתי, לא מצאתי את הכדור. הוא נשאר על האדן, הוא אמר, מעולם לא קרה לי דבר כזה. אז זה הביא אותי למחשבה הבאה. רגע. הרי הוא לא החליף מחבט. זה אותו מחבט בדיוק. האם יכול להיות שאותו מחבט בדיוק, לא מחבט אחר, אבל רק כשאני משנה לו את השם מותג, יכול להיות שלא התפיסה השונה. אני מבטיח לכם שאייל לא ניסה להכות פחות טוב. אני אחרי זה בדקתי את זה, שחקני גולף מקצועיים, אייל צדק אחד לאחד. הם ניסו הכי טוב שהם יכולים, אבל הם לא הצליחו פשוט. זאת אומרת, יכול להיות ששינוי השם מותג משנה לא את התפיסה, אלא את הביצועים בפועל. וזאת השאלה המעניינת.
דרך אגב, בספרות, שיש לנו המון המון ספרות על מיתוג, חרשתי אותה, תאמיני, אני מתכוון לספרות מדעית, יש לנו הרבה סיפורים שזה משפיע על perception, על product evaluation, על product quality, על willingness to pay וכך הלאה, אבל הכל זה תפיסה. לעומת זאת, ברנדם לא אמור להשפיע, זה לא כתוב באף מקום על product efficacy, על הביצועים בפועל של המוצר. מי אמור להשפיע על הביצועים בפועל של המוצר? ה-physical attributes. כלומר, תכונות הפיזיות. מה שאני מנסה או ניסיתי להראות בסדרה של המחקרים, שכן, ברנדם יכול להשפיע ממש על החוויה בפועל. אני אראה לכם במהירות איך ניסינו או איך הצלחנו להוכיח את זה, ונתחיל דווקא בצד החיובי של הסיפור. אוקיי? אז בצד החיובי ששאלתי, זאת השאלה הבאה. האם אני יכול להקטין באמצעות שם מותג סנבור? כמו שאתם שומעים, אני מסנבר אתכם. האם אני יכול עם שם מותג לגרום לסנבור להיות פחות? והיתרון שלי בתור חוקר זה שכשיש לי שאלה תיאורטית, אז אני ממציא מכונת אמת, זה הניסוי מעבדה שלנו, ובמכונת אמת אנחנו בודקים נכון או לא נכון. תפקיד שלי אחרי זה לשכנע שהמכונת אמת עבדה, את הריוויורים וכך הלאה, אבל תראו אם תשתכנעו בעצמכם. אז מה עשיתי? לקחתי מנורה מאוד מסנברת. על המנורה שמתי זכוכית ועליה התפסתי טקסט. נבדקים ישבו לפני המכונה, לפני המנורה, והיו צריכים לקרוא את מה שכתוב בטקסט. שימו לב, על כל מילה שהם קוראים קיבלו כסף. ותאמינו לנבדקים באוניברסיטה, מעניין את הסבתא שלהם התיאוריות שלי, מה שמעניין אותם זה להרוויח כסף. לכן הם התאמצו הכי הרבה לקרוא מה שכתוב. עכשיו, מי שישב שם בלי משקפי שמש, תוך 3 שניות ראה כל שחור, לא יכל לעשות את הטקסט. עשיתי לה משקפי שמש. המשקפי שמש באמת היו של רייבן. לא זייפתי, זה משקפי שמש אמיתיים. תשימו לב, במשקפי שמש יש, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אני יודע כי יש לי משקפיים ואני צריך משקפי שמש חזקות, יש לי סנבור חזק, יש בלוק 80%, 20% visible light, או 40%, 60% או 80%. 80% זה הפילטר הכי טוב לשמש. אז אני קניתי בלוק 80% of visible light, ותשימו לב, פה זה של רייבן, זה המשקפיים המתויות של רייבן. אוקיי? עכשיו, שימו לב מה עשיתי. לקחתי שתי קבוצות של אנשים. קבוצה ראשונה ידעה שזה רייבן. קבוצה שנייה, לקחנו את הגרפיקאית שלנו, היא שינתה למעלה את המותג רייבן למנגו. זה הכל, אותם משקפיים בדיוק. שימו לב, זה לא משקפיים דומות, זה אותם משקפיים בדיוק. תסתכלו מה קרה. ודרך כלל השאלה, אם אני צודק, זאת השאלה. האם יכול להיות שאותם משקפיים בדיוק, אם פעם נקרא להם מנגו ופעם נקרא להם רייבן, האם בעצם יקטינו סנבור, ואז אני אוכל, הנבדקים יוכלו לקרוא יותר טוב את הטקסט. הנה התוצאות, שימו לב. ברייבן עשו 6.2 טעויות. במנגו עשו 12.2 כמעט פי 2. אבל שימו לב, הם גם עשו את זה בכמעט חצי מהזמן. אוקיי? כלומר, מה שאנחנו רואים, שהצלחתי למנוע סנבור על ידי שם מותג. סליחה על המהירות, אבל אני רואה כבר שאין לי הרבה זמן, אני רק אגיד לכם, דקה וחצי, אני אגיד לכם שהתיאוריה הבאה בעצם היא פלסיבו אפקט, אני אנסה להראות לכם עוד משהו קטן על נוסבו אפקט, אתם יודעים מה זה נוסבו אפקט? וואו, סיבכת אותי עכשיו בדקה וחצי, אני רק אגיד שנוסבו אפקט זה הצד הרע של הפלסיבו אפקט, זאת אומרת, כמו שאנחנו יכולים לדמיין שמשהו יעזור לנו, זה יכול לעשות גם את ההפך וזה עושה משהו מאוד, מאוד לא טוב, אז אני אראה לכם זה מחווה קטנה למייקרוסופט, כדעתי שאנחנו באים לפה, בדיוק ממש לפני כמה ימים התפרסם מאמר שבעצם זה באחד מהטופ 50 ג'ורנל, זה הג'ורנל הכי טובים בתחום שלנו, שבעצם עשיתי עם מוצרים של מייקרוסופט, אז זה קצת מחווה קטנה למייקרוסופט, אבל בעצם מה שהראיתי בגדול, נתתי לאנשים לשחק משחק מחשב עם עכבר של מייקרוסופט, פעם אמרתי שמזויף ופעם אמרתי שאמיתי, באמיתים שיחקו הרבה יותר טוב מבמזויף, אוקיי? והדבר האחרון שאני אראה, אחרי זה, אני לא אראה לכם בדיוק איך זה, אבל אחרי זה עשיתי את אותו רעיון, נתתי להם פעמיים לשחק, פעם עם אמיתי, אחרי זה עם עוד פעם אמיתי, פעם עם מזויף ואחרי זה עם עוד פעם אמיתי, ובדקתי רק איך האמיתי אחרי המזויף עובד לעומת אמיתי אחרי אמיתי. שימו לב מה שראינו, שאמיתי אחרי המזויף הם הצליחו הרבה פחות טוב מאמיתי אחרי אמיתי, ובזה הצלחנו לראות שגם לזיוף, לברנד המזויף, יש השפעה מדבקת.
כלומר, לא רק שהם מבצעים פחות או מזויף, אפילו כשמוצר מזויף בסביבה, זה הופך להיות מדבק וככה. תחשבו למשל מה ההשלכה שיש לזה על, על יצרנים, כמו למשל לואי ויטון, שעושים אוברן, ובעצם חושבים להרוויח עוד סגמנט נמוך, ובסופו של דבר הם גם פוגעים במוצרים שלהם. אז בסוף אני אומר, אם אתה מבין ש... אם אתה מבין שברנדים הוא בעצם משנה פיצויים בפועל, אז עכשיו אתה בתור מנהל שיווק, יש לך יותר פיתוי לקחת הכסף של הפיתוח, ולא רק להשקיע אותו בטכנולוגיה, אלא גם בשיווק, כי הברנדים בעצם יש לו אורך הרבה יותר גדול ממה שחשבת.